שלום רב לכם, כאן גילה. אז אני יושבת כאן ב4.4.2026, ואנחנו בחול המועד פסח. כן, ולא צריך לספר את מה שאנחנו עוברים ואת מה שאנחנו עברנו, ואיזה סדר היה לנו השנה בכלל. והעמימות והאי בהירות ממשיכה, כפי שכבר דיברנו על זה. ולפני החג טראמפ נשא נאום והרבב את כולנו, אפילו גם הרבב אותי לגמרי, שהוא בא והוא אמר, השגנו את היעדים שלנו והמלחמה צריכה להסתיים, וזה כבר לא משנה אם נחליף את השלטון שם או לא, ואומות העולם צריכות להתבייש, במיוחד אירופה, למה שנעשה להם את העבודה, ואם הם רוצים שמצרי הורמוז יהיו פתוחים לכבודם, אז שהם יעשו את העבודה, ומי צריך את כל זה בכלל, ועוד כל, ואז הפרשנים התחילו להרבות ולהרבות ולהרבות. טראמפ מפחד מהבייס שלו, ומפחד ממחירי הנפט שעולים, ומפחד מתגובות, ואולי המטרות של המלחמה לא מושגות כמו שחשבו בהתחלה, כי הנה האיראנים עדיין יורים, והם חושבים שהם מתישים אותנו, והם לא מתפרקים, ובטח הם לא יקנאו, ונכון ל3.4.2026 הם אמרו שאין שום הסדר, ושכל השיחות התפוצצו, ובכלל, ואני עוד אמרתי בשידור קודם, לפני כשבוע אני אמרתי דבר מאוד חשוב, שטראמפ ימשיך להרבב את כולנו, ושרק עכשיו שהכוכבים באפריל ייכנסו לתוך מזל תלה, שזה בית 8 במפה שלו, הבית של הקרב, של כבר לקבל החלטות סופיות, נדע סוף סוף מה הוא רוצה, וכולם מחכים למוצא פיו של השריף. אז, ואף אחד לא מבין מה כאן הולך להיות. אז החלטתי לעלות כאן מסרים בתקשור, וגם במפות אסטרולוגיות. אז מי יש לנו כאן? יש לנו כאן 5 אישים, שגם לפי תמונותיהם אני הייתי רוצה לבדוק על מה בכלל מדובר. אז מימין לשמאל, יש לנו את אסמאעיל כהני, מפקד כוח קוץ, שזה ברור, ויש לנו את אחמד וחידי, האיש החזק, מפקד משמרות המהפכה, אלה שעומדים מאחורי כל המסעים ומתנים, ואז יש לנו את אלה שעומדים קדימה, אבל הם כנראה אולי בובות מפוחדות שמופעלות בידי אסמאעיל כהני ואחמד וחידי. יש לנו את מוחמד בכר קליבאף, שזה יושב ראש הפרלמנט האיראני, אומרים שהוא איש מפתח בכל הסיפור הזה, ויש לנו את עבאס אראקצ'י, שהוא שר החוץ שלהם, שהוא גם כבר היה חלק במשא ומתן לפני פרוץ המלחמה, וכמובן יש לנו את מסעוד פזכשטיין, שזה הנשיא שלהם, שבכלל דובר ששמו עליו מצור, ואין לו שום מילה מה להגיד, אפילו לראות את הבן של החמינאי, הספק חי, ספק מת, לא הרשו לו. ופה בתמונה המרכזית יש לנו את השריף של העולם. דונלד טראמפ, ממש בחרתי תמונה, בתנוחה מאוד מאוד מייצגת, כאילו בטוח בעצמו, אבל במבט שלו משדר איזושהי ממזרות. אז עכשיו תראו מה שאני אעשה. אני רוצה להתחיל בתקשור, שאני גם אשתמש במטוטלת, שאין לי מושג מה אני הולכת להגיד. אני אשאל שאלות,
ואני אקבל תשובות על המקום, ואני אהיה מופתעת בדיוק כמוכם. זה מה שאני הולכת לעשות. עכשיו תראו, בכל פעם שאני אביא מידע שכבר אמרתי בעבר, אז אני אגיד, אני אשתמש במילים, גילה אמרה או גילה את אמרת. וזה כאילו יהיה כמו מין הצגה כזאת, שאני מנהלת שיחה עם הדמות המרכזית כאן שהיא טראמפ, ואני אשאל אותו כל מיני שאלות, ונראה איזה תשובות כאן נקבל. בהמשך נסתכל פה גם על מפות ונשווה ונראה. וזה הנושא שלנו, הסדר או מלחמה. כי גם הפרשנים סקפטיים, כי טראמפ בכל זאת עורם כאן כוחות במזרח התיכון, וכמובן גם מאיים שהוא יחזיר את איראן לתקופת האבן. אז אבא וניגש למלאכה ונראה מה שפה קורה. והנה, אפילו טראמפ זכר את האיום שלו, נדמה לי מלפני 10 ימים, שהוא אמר שהוא נתן את הדדליין, שזה כאילו עוד יומיים, שראינו את זה, ששערי הגיהנום עומדים להיפתח עליכם. אז הוא זכר את זה. אז בואו ונראה, בואו ונתחיל, אבל לפני שאני אתחיל, אני רוצה להגיד דיסקליימר. כל מה שיוצא כאן אינו בהכרח מייצג או לא מייצג את דעותיי האישיות, הכל נעשה כאן בדרכים של תקשור. אז אבא ונתחיל. טראמפ כאן גילה, שלום, שאלה לי אליך, אתה בכלל מאמין בהסדר? הרי כבר האיראנים נסוגו מכל הסדר אפשרי. לא גילה, בשום אופן אני לא מאמין בהסדר. אין הסדר ולא יהיה הסדר. אז מה כן? אני מאמין רק בקנייה שלהם בטוב. כי מה את בכלל חושבת שהיו בשיחות המשא ומתן? הסדר זה תמיד פשרה, מה אתם נותנים ומה אני נותן, ולא היה דבר כזה. היה בעצם בכל מה שנקרא שיחות הפשרה האלה, שזה לא פורסם ככה בתקשורת, להסביר להם בלשון שאינה משתמעת לשני פנים, שאין הסדר, ושהם חייבים להיכנע, ותוך כדי זה שפירטנו להם, גם אני בתאום יחד עם ישראל, מה עומד לקרות להם, אם הם לא יסכימו לסגת בטוב. זה מה שהיה. עם מי בכלל אתה מנסה לעשות כאן הסדר, אני שואלת, גילה. הרי ידוע שמשמרות המהפכה כבר השתלטו לחלוטין שם על כל המצב. כן, אני אגיד לך את האמת, ידענו שזה מה שיקרה, רק לא ידענו שזה יהיה כל כך מהר. חשבנו שיש שם גורמים יותר חזקים, שאולי ניסינו לפלג, ניסינו שיש שם יותר מרד, ויכול להיות שלא הצלחנו, כי את כבר אמרת בשידורך האחרון, שיש אולי גילויים חדשים, שמשמרות המהפכה הם ידעו שהם סנויים, וכמו שהם דאגו לחפור את כל הרי הטילים האלה מתחת לאדמה, ככה הם דאגו גם כן, ליצור אפילו היררכיה חליפית, אפילו שהורדנו להם את כל המנהיגים, והרגנו את כולם, לא רק עכשיו, אלא כבר גם במבצע עם כלבי. אז אין יותר שם מה לצפות, אבל מה שעוד לא כל כך ידענו, זה את ההשפעה שהם חדרו לתוך העם שם, שזה דרך פלוגות הבסטיג האלה, שהן פלוגות ממש פלוגות של רצח.
מזכיר קצת את פלוגות הרצח בגרמניה, איך הם בדם קר רצחו 40,000 תושבים משל עצמם, ועל זה אני לא מוכן לסלוח להם, אני לא מוכן לסלוח להם, אין מבחינתי שום מצב שהם יישארו שם, וזו בעיה מאוד מאוד קשה, איך לעקור אותה מלב האומה האיראנית. אז מה בדיוק ניסיתם להסביר להם בשיחות האלה? הרי לא ניהלתם משא ומתן ישירות איתם, ניהלתם אולי משא ומתן עם מוחמד בכר קליבאף, יושב ראש הפרלמנט האיראני, אולי עם עבאס אראקצ'י, שר החוץ האיראני, פזחשיאן, אני לא יודעת עד כמה הוא בתמונה. זה ברור שניהלנו משא ומתן, בעיקר עם שתי הדמויות האלה. ומה הייתה ההרגשה שלך מהמשא ומתן שניהלתם? מוחמד בכר קליבאף, שהוא יושב ראש הפרלמנט האיראני, שהוא מזל בתולה, שהוא 23/8/1961, כי מפות אנחנו עוד מעט נראה, והוא באמת עכשיו בשנה אישית 4, שזה לדבוק בממסדיות, רק באוגוסט הוא ייכנס לשנה אישית 5, שנה של שינויים. איך הוא התנהג במשא ומתן? מוחמד בכר קליבאף הוא אדם קיצוני, זה נכון, אבל הוא אדם מאוד נבון. דבר ראשון, הוא לא פנאט דתי, ומה שעוד יוצא כאן, שהוא שונא את ישראל, שונא את ארצות הברית, שונא את אירופה, שונא את המערב, שונא את הכל. והוא בן אדם מאוד נוקשה. והוא באיזשהו מקום לא מאמין בכלל שיש סיכוי נגד ישראל וארצות הברית להמשיך. האם מצאת בן אדם שמדבר בהיגיון? לא, הוא לא מדבר בהיגיון, השנאה מעבירה אותו על דעתו. עד כדי טירוף. זה מה שפה רואים. אז מה אתה רוצה להגיד לי בזה? שאין כאן עם מי לדבר, זה כאילו שנאה שמתגברת על כל היגיון, וזאת שנאה שהיא לא חושבת קדימה, היא לא חושבת במונחים של מה כן כדאי או לא כדאי, או מה כן יהיה, מה לא יהיה, זה כאילו שנאה שהיא תופסת אותו כולו בהווה, של סוג של טוטליות כזאת, שזה לא מעניין. עכשיו בוא נגיד שהוא מושפע מאוד ממשמרות המהפכה, והוא משרת נאמנה, הוא בעצם הפך להיות כל שופר שלהם. זה מה שכאן יוצא, אין כאן עם מי לדבר. אז מה למשל עם שר החוץ שלהם, עבאס אראקצ'י? שר החוץ האיראני הזה,
הוא דמות קצת יותר מוחלשת, וכמה שאי אפשר לדבר איתו, אבל הוא אחוז דיכאון, הוא מרגיש את התבוסה, ובוא נגיד שיכול להיות שהוא טיפוס שייכנע, אבל הוא גם לא ייכנע, זו דמות שהיא מאוד מאוד מוכתבת, ובטח שהיא מוכתבת על ידי משמרות המהפכה. אין שם מה לעשות. עכשיו, מה לגבי אחמד וחידי, שזה הדמות הכי רלוונטית כאן במשמרות המהפכה, שהוא ממש מפקד עכשיו של משמרות המהפכה. בואו נראה. זה סוג של בן אדם שכן יש בו דתיות, סוג של אסלאם שיעי, והוא טיפוס שמאוד מרחף, הוא טיפוס שממש לא חי כאן על הקרקע, הוא 27/6. טוב, הוא 27/6, 1958. מזל סרטן, והוא פועל משיקולים לא נכונים. יכול להיות שאחר כך שתבדקי במפה שלו, אולי יש לו יסוד נפטון מאוד מאוד חזק, והוא פועל מתוך אמוציות. והוא כרגע מאמין שישראל עומדת להיכנע מרוב זה שהיא הולכת להיות מוטשת, שעובדה שהם מצליחים להוציא עוד ועוד טילים, והירי לא מפסיק, למרות שרוב הטילים הם מיורטים. ומה עם אסמאעיל כהני, מפקד כוח קוץ? הוא לא כל כך רלוונטי למשא ומתן, או מה עם מסעוד פזכשיאן, הנשיא? הוא בכלל לא חלק מהמשא ומתן, אבל הוא בהחלט כואב את כאב עמו, ובהחלט כואב את כל מה שקורה שם. ובוא נגיד דבר כזה, גם כל מה שקרה עם איראן בשנים האחרונות, וגם כל מה שקרה אחרי מבצע עם כלביא, הרי הוא התחיל את הכהונה שלו לא מזמן, הוא הרי התחיל את הכהונה שלו בוא נגיד, לא מזמן, כן, הוא נכנס לתפקיד הרי רק ב-28 ליולי 2024, כלומר הוא נכנס לתפקיד שאחרי 7/10, שכבר הכל היה באופק, חיזבאללה ועזה והחות'ים, שהכל כבר היה אונליין, כאן הוא נכנס לתפקיד. ובוא נגיד שמאז הוא לא הכי מרוצה. הוא לא הכי מרוצה מאיך שהדברים מתנהלים ואיך הכל מתנהל. ולא סתם, את קראת איזושהי ידיעת סתר לפני שבוע-שבועיים, שהוא אפילו מוכן להתפטר, כי הוא לא רואה שום דרך להמשיך. אז לאור המצב כאן, לאור מה שמוצג כאן, אני שואלת גילה, ואני גם
הסתכל אחר כך במפות אסטרולוגיות, אז עכשיו אני רוצה לשאול פה חד וחלק. איך אתה חושב שאפשר לעשות הסדר עם האנשים האלה? אתה בכלל חושב שאולי יש אחרים? לא, אין אחרים ואי אפשר לעשות איתם הסדר. אז למה כל המשחקים האלה? אני רוצה לדעת. אני בתור גילה רוצה לדעת למה כל המשחקים האלה. נכון שאני בתור גילה ראיתי את העבודה של הכוכבים בדגים והנפטון ואת המשחק של לזרות חול בעיניים שלהם, ואתה וביבי משחקים השוטר הטוב, השוטר הרע, ואתה כל פעם רץ להסדרים. אז מה בדיוק הסיפור כאן? אז מה בדיוק האיומים האלה? אתה באמת מתכוון להרוס להם את כל תחנות הכוח, להחשיך את איראן ולהחזיר אותה לתקופת האבן? זה לא בדיוק מה שאני מתכוון לעשות. אבל יש דברים אחרים קיצוניים שיעשו. ובואי, תנסי בתור גילה, לראות בתוך חזון, או להיזכר בדברים שאת אמרת. אז אני נזכרת בתור גילה, שאני פתחתי לפני כשבוע, את פרק סמך בתהילים, שדובר שמה על דוד המלך, דובר שמה על הפסד בקרב, דובר שמה על גבולות אחרים מאשר ארץ ישראל, דובר שמה על ארם נהריים וארם צובה, דובר שמה על הגבולות של איראן, שזה בדיוק שם, ובוא נגיד שמשם הכל ייפתח, ואנחנו בונים פה תוכנית אסטרטגית מאוד מאוד חזקה. אז מה המטרה בכל הדיבורים האלה? מה המטרה שעמדת ונאמת את כל הנאום הזה? אני מאוד נחוש בדעתי, ואני יודע מה אני רוצה, ואני עובד עם כל הצוות שלי, ואנחנו פה מתכננים תוכניות. זה הצוות שלי, וזה גם הצוות של ישראל. אני מבין שאין מה לדבר איתם בכלל. ואת כבר ראית במפה את הקיצוניות הכי גדולה, של מרס בתלה, ומרקורי בתלה, וכן הלאה. את ראית את הכל מה-15-16 לאפריל, ולא סתם אמרנו שכנראה המלחמה תימשך עוד איזשהו שבועיים שלוש, כי אז היא יגיע לנקודות ההכרעה. הסיבה שאני אמרתי את כל זה, זה מסיבה אחת. א', לגייס את כל הנוגעים בדבר, והנוגעים בדבר הישירים, זה מדינות ערב הסוניות המתונות, שסובלות מכל מה שקורה, לגייס את האמירויות, לגייס במיוחד את ערב הסעודית, את אומן, את בחריין, שיבינו שאין כאן עם מי לדבר, כי מה שקורה, שמשמרות המהפכה הם מקצינים, ובגלל שהם מקצינים, הם מתחילים לראות על השכנים שלהם, וזה עוד ילך ויקצין ויקצין. עובדה שהם איימו על כל מיני חברות בינלאומיות שנמצאות שם, והם פגעו באמזון. אז הם יגבירו את זה, ואם הם יגבירו דברים כאלה, זה גם יתחיל לפגוע בכיס של האירופאים, ולא סתם אמרתי שיש לנו מספיק נפט, שהם ישברו את הראש. הם גם יצטרכו כאן להתגייס. במיוחד הבריטים, זה מה שאני מצפה מהם. אבל משמרות המהפכה השתלטו שם לגמרי, ואתה יודע את זה, אז איך אתם מתכוונים להוציא את התוכנית לפועל כדי לסלק אותם משם? הרי אני אשאל אותך שאלה מאוד פשוטה, אמרת שאין להם יותר חיל אוויר, אין להם חיל הים, את הספינות התבאתם, את המטוסים הרסתם, הרי זה הכל שטויות, זה הכל היה של
הצבא הסדיר שלהם, ואין לכם עסק עם הצבא הסדיר, כי הרי משמרות המהפכה הם בכלל לא בנו חיל יבשה או חיל ים או חיל אוויר, הם בנו רק את כל ערי הטילים האלה, המפלצתיות, והם אלה שפיתחו את כל הנשק הגרעיני, אז בואו נשים דברים באופן ברור על השולחן, בואו נשים פה את הכל על השולחן, אז מה בדיוק אתם רוצים לעשות? הרי אנחנו כאן בישראל די סובלים מהטילים שלהם, וזה גם מאוד קשה להרוס את כל ערי הטילים האלה, הם חפורים מאוד מאוד במשך 40 שנה בתוך הסלע. מה, אם אתם תפעילו איזשהו נשק לא קונבנציונלי, משהו לא מקובל, סוג של, האם יש לכם חס וחלילה, לא עלינו, מן סוג של אולי נשק גרעיני טקטי או דומה? זה לא תשובה שאני יכול פה לענות לך, גילה, אבל בואי נגיד ככה. יש לנו כן דרכים, וזה די קשה להרוס את הרי הטילים האלה, זה כן ידרוש שילוב גם של פעילות יבשתית וקומנדו, ועוד כל מיני דברים, ואת הרי ראית בתחזיות שלך שגם תהיה פעילות יבשתית טקטית, זה מה שיהיה, ואת ראית נשק שנזרק מהשמיים, ואת ראית כל מיני מיליציות שנערמות על הגבול, ואת כן ראית סוגים של פלישה קרקעית. יהיה הרס של הרי הטילים האלה. ההרס הוא יהיה די גדול, ההרס הוא יהיה אפילו סביבתי, לאזורים שלמים, איפה שהם נמצאות כל הרי הטילים האלה. ההרס יהיה לא קל. וגם איפה שנמצא החומר הגרעיני, זה לא משנה לנו. אם נהרוס אותו כליל, או נשים עליו יד, זה לא יהיה יותר. ויהיו כאן תוכניות. עכשיו, בואי אני אספר לך עוד דבר. איראן היא שטח עצום, 90 מיליון תושבים, והשטח שלה הוא, אם אני לא טועה, כולל כמעט את כל אירופה. אזעקה, אני מפסיק. אוקיי, חבר'ה. אז הייתה כאן אזעקה, הנה, בדיוק דיברתי על ערי הטילים, וכן הלאה, וזה ממש נהיה אונליין, הייתה כאן אזעקה. שמעתם אותה, אני מקווה שלא נבהלתם. בכל אופן, אני לא מורידה את זה, אני משאירה את זה כפי שזה. ואתם רואים, ואנחנו ננסה לחזור פה להמשך התקשור. אז כפי שראית, גילה, אין עם מי לדבר, ואין שם מה לעשות, ואין עם מי לעשות שום הסדר, ואת גם ראית שיצטרך להיות שם משטר צבאי, עד שיש שם משטר נורמלי. את ראית גם במפות תהליכים שהם ייקחו שנתיים. את ראית את הכל, אבל בוא נגיד דבר כזה, ואני רוצה לחזור ולהסביר לך. המדיניות שלי זה קודם כל להראות לעולם את פרצופם האמיתי. אני אמרתי בנאומי האחרון איך הם הרגו 40,000 איש, אבל אנחנו נראה יותר מזה,
אנחנו נראה כאלה דברים, שאיך אומרים, שמה שקרה בשואה זה יחביר לעומת מה שאנחנו נראה. כי יש לנו כבר מספיק סרטונים שהוברחו, אנחנו נראה את כל זה. אנחנו אפילו נראה למשל איך הם הרגו רופאים שטיפלו בפצועים, או כל מיני דברים שהם עשו, שזה משהו מטורף, שזה משהו לא נורמלי, את כל זה אנחנו נראה. אנחנו נעצבן את כל העולם כולו. אני גם מקווה שהם ישלפו את הטילים ארוכי טווח שלהם, כמו שהם שלחו לכיוון קפריסין, או לכיוון מקום אחר, אבל אנחנו נגרום להם לצאת החוצה, לשפוך את כל הכעס שלהם. אבל די מסכן העם האיראני, במובן מסוים גילה אולי כן, אבל ניסינו להסביר להם, כי לא היה שום משא ומתן, עזבי אותך מזה, לא היה שום משא ומתן, פשוט הסברנו להם בשפה מאוד מאוד מנומסת ודיפלומטית, בדיוק את חורבנם, מה אנחנו הולכים לעשות. ומשום מה הם לא מבינים את זה. במיוחד אחמד וחיבי, שהוא מפקד משמרות המהפכה, הוא חי בסרט שהנה אנחנו מצליחים ועומדים על ידי זה שאנחנו יורים טילים ללא הרף מהמלאי שנשאר להם, וכאילו אנחנו מתישים את ישראל. ובוא אני אגיד לך משהו גילה, הדיפ סטייט אצלכם, לפעמים אני שואלת את עצמי, אצל מי הדיפ סטייט של התקשורת יותר גרוע? כל הזמן חשבתי שזה אצלי, אבל עכשיו אני אומר לך גילה, הדיפ סטייט אצלכם הוא יותר ויותר הרסני, עד כדי כך שאם כאלה סוג של מסרים היו נשמעים אצלנו בארצות הברית, האנשים שם היו נשפטים על בגידה. הייתי בצו נשיאותי סוגר את כל הערוצים שככה מדברים, שממש יוצאים נגד המדינה. אבל איך אומרים, אם רוצים לטפל כאן בעולם כולו, לעשות אותו יותר טוב ולסלק את משמרות המהפכה, שזה ממש גידול סרטני בלב כל העולם כולו, שזה האסלאם הג'יהאדיסטי הכי גדול שיכול להיות. ככה גם צריך לסלק מקרבכם את הדיפ סטייט, כי עוד לא ראיתי כזה דבר. למה לא ראית כזה דבר, טראמפ? תתחיל להאמין בכל המיתוס של המלאק, מה שמדובר בתורה, ותבין שישראל נאבקה עם המלאק כמה וכמה פעמים. פשוט כדאי שתבין את זה, כי עכשיו היה לנו פסח ויציאת מצרים, אז ישראל נאבקה עם המלאק שהם יצאו ממצרים. אבל ישראל גם נאבקה עם המלאק בחטא המרגלים, שמשה שלח לתור את הארץ, והמלאק, זה דבר ראשון מה שהם ראו, וגם ישראל נאבקה עם המלאק, כשהם נכנסו פה לארץ המובטחת, כאשר משה רבנו לא נכנס, הרי, אז הם נכנסו כאן לארץ עם כיבושי יהושע, ושוב פעם הם פגשו את המלאק. את צודקת גילה, יכול מאוד להיות שאצלכם המלאק הוא הרבה הרבה יותר גרוע, אבל בוא נחזור שוב לענייננו. אני רוצה שהם יחשפו את פרצופם האמיתי, אני רוצה שכולם יבינו שזה טרור שאי אפשר להתפשר איתו, ואני רוצה שכולם יבינו שיש כאן תוכניות ארוכות טווח, זה לא משהו קצר, כדי לשנות פה את כל המזרח התיכון כולו ואת כל העולם כולו.
בגלל זה, כדאי שיותר ויותר הפרצוף האמיתי של משמרות המהפכה ייחשף. אז כמו שאמרתי, אנחנו נראה את הזוועות שלהם, ודבר שהכי חשוב, מה שאנחנו הולכים לעשות, אנחנו הולכים להשתלט על הכלכלה של איראן, כי משמרות המהפכה לקחו המון כסף מהכלכלה של איראן, והפנו אותם לכל התוכניות הרצחניות שלהם. שלא תחשבי שזה סתם היה מין טרור כזה. משמרות המהפכה, ברגע שהם השתלטו על תאבונם גבר, הם גם די ראו ישראל חלשה ונחלשת עם כל המשטרים שהיו לכם פה, ואז הם התחילו לבנות תוכנית של השתלטות על כל העולם שלו. אבל בואו נמשיך. אז אני עושה כרגע, יחד עם חשיפת הזוועות שלהם, זה יגרום להתגייסות יותר גדולה, זה דבר ראשון. דבר שני, אני גם רוצה לעורר את העם באיראן, כי הסיוט הכי גדול שלהם, זה שאנחנו, הכוחות האמריקאים, נגיד סיימנו את המלאכה וניסוג משם. אז זה עוד דבר, הם יצטרכו יותר להתגייס, ואנחנו נעזור להם להתגייס. דבר נוסף, אנחנו כן הולכים להשתלט על מצרי הורמוז, לא יעזור כלום. בין אם נכבוש בפועל את האי חראג', או שנטיל עליו מצור ונשתלט על מצרי הורמוז. במילים אחרות, אנחנו כן הולכים לקחת לאיראן את הנפט, לא לעצמנו, אלא לחלוקה יותר רצינית של המשאבים. בכל אופן, אנחנו הולכים לחנוק את משמרות המהפכה מבחינה כלכלית, כי כל מה שקשור בנפט אנחנו נדאג שזה לא יגיע אליהם יותר. פשוט הם יחנקו מבחינה כלכלית, כי אין להם יותר מה לעשות. תגיד לי, טראמפ, אני רוצה לשאול אותך, יכול להיות שגם במשמרות המהפכה מתחיל איזשהו פילוג, מה, כולם כל כך פנאטים, כמו אותו אחמד וחידי? לא כולם כל כך פנאטים. אבל תראי, גילה, אני רוצה להגיד לך דבר אחר. הכל בנוי על כלכלה, על אקונומיקס. יש הרבה ממשמרות המהפכה, שהם מקבלים שם משכורות יפות, וברגע שלא תהיה להם משכורת, הם פשוט יפרשו משם. עכשיו, כמובן שאלה הקיצונים יגידו שכל מי שיפרוש יהרגו אותו, אבל לא משנה, כל מי שירצה לפרוש, אנחנו נעזור לו לפרוש. עכשיו אני רוצה להודיע לך עוד דבר שהוא סנסציוני. אנחנו הולכים לחתוך את איראן לחלקים. זה מה שאנחנו הולכים לעשות. איראן לא תישאר כרגע באותו גודל מפלצתי, זה גם בלתי אפשרי לנהל אותה, ולכן אנחנו הולכים לחתוך אותה לגמרי לחלקים, כי יש חלקים מאוד רבים שהם לא מסכימים שם מהשלטון המרכזי, אז זה מה שאנחנו הולכים לעשות. גילה, אנחנו הולכים לפצל את איראן לחלקים, את הבנת? ואז אנחנו נפצל אותם לחלקים שהם יהיו יותר פרו-המערב, פרו-אמריקאים. זה למשל מה שאנחנו הולכים לעשות עם הקורדים למשל. כאילו נעניק להם אוטונומיה, עצמאות, נעניק להם תמיכה. ככה אנחנו הולכים לאט לאט לחתוך את איראן לחלקים, זה מה שאני מודיע לך שאנחנו נעשה. כלומר, אתם די הולכים לבודד את טהרן וכל האזור הזה ואת כל השלטון המרכזי. כן, אנחנו הולכים שם לחתוך את איראן לחלקים, כי
בוא נגיד, גם ככה היא חתוכה לחלקים, גם ככה יש שם כל מיני עמים שונים שהם לא בדיוק מסכימים עם הדרך הכללית של משמרות המהפכה, מה שהם עושים שם, אז אנחנו בהחלט נחתוך את איראן לחלקים, זה אני אומר לך מה שיהיה. לא סתם את ראית את ארם נהריים וארם צובא, כלומר את עיראק ואת סוריה שם על גבול איראן. משם כנראה תצא התוכנית הזאת לפועל. תביני, איראן לא יכולה להישאר באותו גודל כפי שהיא כיום. אז למה שלא תתחיל כאן כמעט מלחמת עולם שלישית? למה שסין לא תתקומם? או צפון קוריאה, או רוסיה ופוטין? כי מה שאנחנו הולכים לעשות, אנחנו הולכים להשתלט כנראה על הברז הכלכלי של העולם. את הרי בעצמך הראית בשידור שלך, איך סין נהנתה מנפט מוזל, ובככה היא פרנסה את משמרות המהפכה. כלומר, הם מהר מאוד יבינו שאם הם רוצים להתחיל איתנו במלחמת עולם, יהיה להם מחנק כלכלי, במיוחד עם כל מה שקשור בנפט, שזה נקודה מאוד מאוד רגישה. ותשימי לב, איך אף אחד לא מתערב, כולל מועצת הביטחון, כולל אף אחד לא מגנה, ואף אחד לא מתערב, ואף אחד לא אומר לי כבר תפסיק, אני עושה מה שאני רוצה. כי אני אומר לך, גילה, שוב ושוב, ואת רואה את זה במפות של I want to make America great again, את תראי את זה כבר בנפרד במפות, כי אני יודע שאת כבר הסתכלת על המפות, ואת כן עשית מפות, למשל שלי ושל ארצות הברית, או את עשית מפות, כל מיני סוגים של מפות, ואת ראית שמה דברים מאוד משמעותיים, שאת תראי אותם בהחלט בהמשך. אני גם לא מפחד מבחירות האמצע, כי את בעצמך גם ראית שיפור גם במפה שלי וגם במפה המשותפת שלי ושל ארצות הברית, שיש שם שיפור, אז זה לא יכול להיות אחרת. ואני גם חייב להגיד, שכמה שרציתי להתעסק יותר בעניינים הכלכליים, הפנימיים של ארצות הברית, אז עכשיו אני נאלץ להתעסק בענייני העולם כולו ובענייני חוץ, כפי שאת ראית את זה, גם כן בציר הקרמה, ציר הגורל, ציר הראש וזנב דרקון של ארצות הברית, שזה, ואת דיברת על זה, שחייבת להיות בחירה, והבחירה היא צריכה להיות לכל העולם כולו. זה מה שאני כאן חייב להגיד. וזה בהחלט מאוד מאוד מעניין איך כל הדברים כאן מתחברים יחד. אני ממש מודה לך, אבל אני אשמח אם תיתן לי כאן מסר לסיום. ובכן גילה, זה כך. זה ימים גדולים, זה ימים שהולכים להיות יותר ויותר גדולים, כמו שכתוב בכתובים שלכם, כמו שאת העלית בתהילים, שאת כבר דיברת ב7/10, שכל העמים יבואו להישפט בעמק יהושפט לפי ספר יואל, ואת גם דיברת על פרק 79 בתהילים, שזה יהיה בעוד שנה מהיום למדינת ישראל. בשנת ה-79 למדינה, כי כיום אתם נכנסים ל-78 למדינה, שאת אמרת שזה תם מלשון לטעת,
או את, שזה מלשון לאות, לסיים דברים אפילו דרך מלחמה, ואת אמרת שזה הפרק של שפוך חמתך על הגויים, אשר לא ידעוך ואשר בשמך לא קראו, מה שאתם קוראים בהגדה בפסח, וקראתם את זה עכשיו בהגדה, וזה בדיוק מתאים לזמנים שאני רוצה פה להתחיל, שמעניין שהזמנים שלי מסתנכרנים עם סדר פסח שלכם, ולא סתם, כי אולי זה יציאה לחירות של כל העולם כולו, כי העולם כבר לא יכול לחיות על טרור, על סמים, על כסף שחור, אי אפשר יותר. העולם חייב להשתנות ולהתנער. ולכן, זה חלק ממחשבות וחלק מתהליך מאוד מאוד גדול שחשבתי עליו מזמן. ואז גם פגשתי את ידידי הטוב, את בנימין נתניהו, שגם הוא כבר חושב על איראן כל הזמן. את כל מה שקורה עם איראן ואת כל מה שצריך לעשות. והנה עכשיו הבשיל הזמן ובא הזמן, וזה חלק מתוכנית. זה חלק מתוכנית מאוד מאוד גדולה וענפה. אני מאוד מודה על התקשור. אני בהחלט גם אבדוק כאן את המפות מבחינה אסטרולוגית. והלוואי שדברים יהיו, כי זה ממש חזון אחרית הימים, ואני כל הזמן מפחדת שאולי זה הזיה שלי, גילה, ואני לא יודעת, ככה אני. אז אני רוצה את התהילים שלי. אני רוצה אישור בתהילים שלי. ובואו תראו מה שיצא לי פה. יצא לי כאן הק"י"ב. שדיברתי על זה הרבה, כשדיברתי כאן על בלפור, רשע יראה וכעס, שיניו יחרוג ונמס, תבת רשעים תאבד. וזה עכשיו אני מפנה את דבריי למשמרות המהפכה, אז דיברתי על זה, ושכאילו סמוך ליבו לא יראה עד אשר יראה בצריו. כלומר, אני מראה פה את פרק 112 בתהילים, אני מראה כאן את פסוק 8, ואני מראה כאן את סוף הפרק, את פסוק 10, אבל אני מבקשת אישור נוסף. אז עכשיו, כשאני מבקשת אישור נוסף, וואו, אני פה ממש נופלת מהכיסא, אלוהים אדירים. הוצאתי את הסמ"ח, את אותו פרק 58. בבקשה. מה שדיברנו עליו, שדיברנו על יוני 2025, מבצע עם כלביא. הנה, אין ייתן בקולו כל עוז, תנו עוז לאלוהים על ישראל גאוותו ועוזו בשחקים. נורא אלוהים ממקדשך. הנה, אל ישראל הוא נותן עוז ותעצומות. עכשיו, מה עוד יש כאן? על מה נפלו עיניי? נפלו עיניי שהנה, מהיכלך על ירושלים, לך יובילו מלכים שי, כלומר המלכים יבואו לירושלים, ממש כמו שיצא לי. וגער חיית קנה, כלומר זה פרק 58, פסוק 31, נזוף בעמים, נזוף באותם נאטו, אירופאים, כל אלה שמשולים לחיות שבאגמים, הנה. עדת אבירים, בעגלי עמים, מתרפס, כל אלה של הממלכות האדירות שמתרפסים, כי בזער עמים, תפזר את העמים גם, אשר חפצים בקרבות. זהו, זה מה שתעשה. ואז יש כאן את השיר, ממלכות הארץ שירו לאלוהים, זמרו אדוני סלע, לרוכב בשמי שמי קדם. כלומר, מה מראים לי פה?
מראים לי פה שיש כאן את העמים שמתנהגים בצורה מאוד מאוד מתרפסת, ופה יש רמז שמי שאולי מוביל אותם זה קדם, זה ממש אותם אלה שצריכים להשמיד, זה איראן, והפרוקסי שלה, יותר נכון, זה משמרות המהפכה שלה, זה מה שכאן יש, אין כאן משהו אחר, וזה הרי פרק מאוד מאוד ארוך, מאוד מאוד ארוך, שהוא מדבר כאן על צבא גדול, ובבקשה, והפרק מדבר על מלכי הצבאות של העמים, הנה, פסוק 13, מלכי צבאות, ידודון ידודון, ונבט בית, תחלק שלל, כלומר זה כאילו לחלק את השלל שלהם, לקחת את הנפט שלהם, הנה, זה מה שיש פה, אתם רואים? כל הפרק הזה ממש מדבר על המלחמה הזאת, שזה פרק מאוד מפורסם, שהוא מתחיל בפסוק אחד, למנצח לדוד מזמור שיר, יקום אלוהים, הנה, יקום אלוהים יפוצו אויביו ינוסו משנאיו מפניו, כי ינדף עשן, תנדוב. או כמו שדונג נמס בפני האש, יעבדו רשעים מפני אלוהים. כלומר, הפרק הזה הוא פרק מאוד מעניין, כי הוא מדבר כאן על גם על עמים וגם על היחיד, ואז הוא מדבר שבעצם יש את הרשע גם בעמים עצמם. הנה, בבקשה, הנה, פסוק 7, הנה, רשום פה, אלוהים מושיב יחידים ביתה, אלוהים מקים בודדים, מושיב אותם למשפחות, זה כמו החזרת החטופים, אבל יש פה גם מוציא אסירים בכושרות, מוציא אסירים שקשורים בשלשלאות, אז זה גם לשחרר אפילו את אלה שמשמרות המהפכה קלעו אותם בבתי סוהר כמתנגדים למשטר. יש כאן כנראה פרק שלם שתצטרכי גילה להתרכז בו, כי יכול מאוד להיות שהוא מראה פה גם גיאוגרפית איך תתנהל המלחמה נגד איראן. טוב, זה בהחלט חומר מחשבה מעניין, וגם להסתכל במפות. אז אני נפרדת מכם, וזה היה מעניין.